בשעה שמשה רבנו ירד מהר סיני והלוחות בידו, לוחות האלוקים, ומכתב מכתב אלוקים חרוט על הלוחות, הוא רואה את העם עושים את העגל ורוקדים ומחולות ומשתחווים לעגל ואומרים אלה אלוהיך ישראל. אך משה רבנו ראה את זאת, לא יכול היה להחזיק את הלוחות, שיבר את הלוחות, ולאחר מכן משה רבנו ראה את המעשה הזה. ויעמוד משה בשער המחנה ויאמר מי לשם אליי, ויאספו אליו כל בני לוי. נשאלת שאלה, מדוע נאספו אליו כל בני לוי? מה עם שאר השבטים? אף אחד לא בא. למה רק בני לוי? תשובה, כל בני לוי היו כולם, אומר רש"י, מכאן שכל השבט כשר. שהרי כתוב, ויאספו אליו כל בני לוי. כל השבטים, היה בתוכם כמה כאלה שלא כולם השתחוו לצלם, לא כולם השתחוו לעגל, אבל כל השבט בנקיות, רק שבט לוי. כך אומר רש"י, מכאן שכל השבט כשר. שאלת שאלה, במה זכה לוי? מה הסגולה שלו? שרק שבט לוי לא השתחווה לעגל, אפילו אחד לא. מה שמר על שבט הלוי? ובכן, כתוב בחז"ל, כאשר עם ישראל היו במצרים, כל השבטים היו עובדים עבודה במצרים, עובדים בפרך אצל פרעה. אבל היה שבט אחד שלא עבד בפרך. מי זה השבט הזה? שבט הלוי. שבט הלוי היו עוסקים בתורה יומם ולילה. נו, שבט שיושב ועוסק בתורה, אין אצלו פגם. אין אצלו חיסרון ואפילו אחד לא. זה הכוח של התורה. הגוני אגנה והצולים מצלה. אפילו יש יצר הרע בוער וקשה כמו עבודה זרה של אותם הזמנים, שכל 12 השבטים שם, מכולם, אין שבט שנשאר שלם, בכל אחד היה חלק שנפגם בהשתחווה לעבודה זרה, לפסל הזה, שבט הלוי נשאר שלם, כולו, כל השבט כשר. למה? זכות התורה. כי התורה, כשאדם לומד אותה, היא נותנת לו חירות מיצר הרע. וכך דרשו חכמנו, פה, כמה פסוקים קודם לכן. והמכתב, מכתב אלוקים, חרוט על הלוחות. דרשו חכמנו, חרוט על הלוחות, אל תקרא חרוט, אלא חירות. אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. מי שעוסק בתורה, זה הבן חורין האמיתי. זה האדם השלם. לכן שבט לוי כולו כשר. אף אחד לא נפגם, אף אחד לא חטא בחטא העגל. למה? כי הם זכו להיות בני חורין, בזכות שעסקו בתורה, וזה היה מהותם. וכל מי שעוסק בתורה, הרי הוא בן חורין מיצר הרע, שהרי נאמר מכתב אלוקים הוא חרוט על הלוחות, אל תקרא חרוט, אלא חירות. אין לך בן חורין מיצר הרע, אלא מי שעוסק בתורה.